שלום לכולם, ברוכים הבאים למפגש הרביעי של סדרת ההרצאות חידושים וארכיאולוגיה בסדרה מבט אל העבר, סדרת ערבי עיון על שם דוד עמית זכרו לברכה לשנת תשפ"ד. שמי שולמית טרם ואני ארכיאולוגית ברשות העתיקות. הסדרה היא פרי שיתוף פעולה מוצלח ופורה בין רשות העתיקות ומכון יד בן צבי. כאן המקום להזכיר את שותפיי למלאכת ארגון הסדרה, דוקטור עופר סיון מרשות העתיקות, נציגי מכון יד בן צבי, פרופסור עודד ירשי, דוקטור אמנון רמון והגברת שרי אלמוג. הערב נשמע את הרצאתו של דוקטור איתן קליין מרשות העתיקות, שכותרתה היא חרבות ברזל בן גדי על הממצא המפתיע מסתי כלי נשק ייחודי מהתקופה הרומית שהתגלה ליד עין גדי. דברי תגובה להרצאה נשמע מפיו של פרופסור זיסו מאוניברסיטת בר אילן. לאחר ההרצאה יקדשו דקות אחדות לשאלות, השאלות יפנו בצ'אט, הם ישאלו בהתאם לזמן שנותר, ייתכן שלא נוכל לענות לכל השאלות ואני מתנצלת על כך מראש. כמו כן הערב יוקלט ועולה לאתר של יד בן צבי. ונעבור אל ההרצאה. המרצה שלנו דוקטור איתן קליין, נציג אותו. דוקטור איתן קליין משמש סגן מנהל היחידה למניעת שוד ברשות העתיקות, הוא ניהל עשרות חפירות וסקרים ברחבי הארץ ובמיוחד בשפלת יהודה, הרי יהודה ומדבר יהודה. בנוסף הוא מרצה בחוג ללימודי ארץ ישראל במכללת אשקלון. עבודת הדוקטורט נכתבה במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה בהנחיית פרופסור בועז זיסו ועסקה בהיבטים בתרבות החומרית של יהודה הכפרית בתקופה הרומית המאוחרת. במסגרת תפקידו כסגן מנהל היחידה למניעת שוד עתיקות ברשות העתיקות, עת הממונה על המסחר בעתיקות בישראל, הוא חל קשרים בינלאומיים בין היחידה לגופי אכיפה ומוסדות אקדמיים מקבילים בעולם. הוא מנהל תיקים הפליליים של היחידה מול היועץ המשפטי ועוד. בנוסף הוא מנהל בשבע השנים האחרונות פרויקט לאומי של סקר וחפירות במערות מדבר יהודה, במהלכה נערכו חפירות בלמעלה מ-20 מערות. נזכיר שרק בשבוע שעבר הסתיימה חפירה חלק מפרויקט זה, שנערכה בשיתוף מאות מתנדבים במערות המורבד, ובה נתגלו ממצאים חשובים כגון פרגמנטים של מגילות ופפירוסים, תכשיטים, פיסות מחצלות ומטמוני מטבעות. בהרצאתנו היום נשמע אודות ממצא מיוחד במונו, שהמגזין היוקרתי National Geographic דירג אותו ראשון ברשימת שבע התגליות הגדולות לשנת 2023, והוא החרבות הרומיות שנתגלו במערב במצוגי שמורת עין גדי. איתן, בבקשה, בהצלחה. תודה רבה, שנייה אחת. טוב, אז ערב טוב לכולם ותודה רבה שולמית וליד יצחק בן צבי לכל המארגנים על ההקדמה היפה. אני בעצם יציג היום ממצא אחד באמת מרגש שנפלה בזכותנו, הזכות בעצם למצוא את הממצא הזה. אני מדבר בעצם על אותו סליק לנשק רומים שמצאנו במערה מצפון לעין גדי. אני אציג כמובן את הממצא, אני יציג את המערה ואחר כך אני בעצם ינסה לפרש את הממצא, לנסות לתארך אותו, ובסופו של דבר גם לשים אותו בתוך הקונטקסט ההיסטורי הראוי, לפחות לפי השערתנו. ההרצאה הזו היא בעצם הרצאה משותפת, אתם יכולים לראות פה למטה, אז אני מרשות העתיקות, דוקטור אסף גייר מאוניברסיטת אריאל, אמיר גנור, חגי ימר, אוריה מיכאי מצוות סקר מערות מדבר יהודה ברשות העתיקות, שי הלוי, צלם רשות העתיקות, עובד גם במרחב ירושלים וגם במעבדת מגילות מדבר יהודה, בועז לנגפורד מהאוניברסיטה העברית ומהמרכז לחקר מערות, שסייע לנו גם בתחום הגיאולוגי וגם בתגלית עצמה, ודוקטור גיא שטיבל מאוניברסיטת תל אביב על הסיוע בתחום כלי הנשק הרומים שזוהי התמחותו. אז אנחנו נתחיל עם המערה. למעשה מערת המערה נקראת מערת המתבודד, אנחנו עוד רגע נראה למה כינו אותה ככה בשמה. אנחנו מדברים על מערה לא גדולה בעלת שני מפלסים, מפלס עליון ומפלס תחתון. המערה נמצאת בערך 800 מטרים מצפון לאפיק נחל דוד, קרוב מאוד לנעת מדבר עין גדי,
והמערה הזו היא צופה לכיוון ים המלח, יש ממנה תצפית באמת יפה, הגישה אליה היא לא כל כך קשה, אולי בשביל אנשים לא מיומנים זה קשה, אבל סך הכל הליכה על דרדרת מהגדה הצפונית של נחל דוד, צפונה כ-800 מטרים, על גבי שביל יחסית מסודר, טיפוס של מספר טרסות ודרדרות סלע, ובסופו של דבר מגיעים אל פתח המערה. אמרנו למערה שני מפלסים, מפלס תחתון ומפלס עליון, והחיבור בין שני המפלסים אפשרי דרך פיר צר וקטן שפשוט עולים דרכו, פיר בגובה של 2-3 מטרים, ואז נכנסים למפלס העליון של המערה שהוא יותר נסתר ויותר קטן. אתם יכולים להסתכל בעצם על המצוק שעליו, שבעצם המערה התפתחה. אתם רואים שלמעשה מדובר בסוג של טרברטין בעגה הגיאולוגית טופה. למעשה זה משקע של משקעי מעיינות, זה אומר שבמקום הזה אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק מתי, אבל מתישהו בזמן הגיאולוגי, אנחנו הולכים לתארך את זה, היה במקום מעיין, מעין מפל מים שהשאיר את אותם משקעים, והמערה התפתחה ממש בתוך המפל והמעיין שהיה במקום הזה. אז זוהי למעשה המערה, ואתם יכולים לראות גם את המיקום שלה, סך הכל לא רחוק מנעת המדבר של עין גדי, זהו בית ספר שדה של עין גדי, נחל דוד, וההליכה היא די פשוטה לכיוון המערה, מטפסים את המצוק ומגיעים לפתח המערה. אז ככה נראית, זוהי תוכנית וחתכים של המערה שאנחנו עשינו, אבל המערה בעצם התגלתה לא על ידינו, לא על ידי צוות מערות, סקר מערות מדבר יהודה, אלא אנחנו הולכים אחורה בזמן, לשנת 1973, מדריכה בבית ספר שדה עין גדי בשם עופרה אהרוני משוטטת לה במדבר ומגיעה לפתח המערה, עולה למפלס השני הגבוה של המערה, ושם על גבי נטיף שממש יורד מהתקרה היא מזהה כתובת עברית, כתובת בכתב עברי קדום. היא בעצם יוצרת קשר עם פסח בר אדון שבאותו הזמן היה ראש הצוות של הסקר, סקר החירום שנעשה במדבר יהודה, והוא מגיע למקום, ופה אתם יכולים לראות את היומן של פסח בר אדון, התאריך הוא ה-19/12/1973, והוא מספר, אחר הצהריים יצאתי עם חגי ואורי לבדוק את המערה במצאה עופרה אהרוני, מדריכה בבית ספר שדה עין גדי, כתובת עברית, הגישה די קשה, כל השבחים לעופרה שהשגיחה בכתובת, זה כתובת בכתב קדום במערת נטיפים, ממש יפה, והיא נקראת מערת המתבודד. במערה עליתי, טוב, את זה אני לא מצליח, בכתב עברי כתוב, ואז הוא אומר הפרטים בפנקס, שאת הפנקס לצערנו אין לנו, לאחר שהוא בעצם מזהה את הכתובת העברית הקדומה, כתב עברי קדום שאופייני לתקופת בית המקדש הראשון, הוא בעצם מביא צוות צילום למערה, הם מתעדים את הכתובת, לאחר מכן מעבירים את הכתובת לפענוח ליוסף נווה, דוקטור יוסף נווה מהאוניברסיטה העברית, מומחה לחקר הכתובות העבריות, וגם עורכים חפירה במערה. אז פה אתם יכולים לראות ככה ממש בצילום שנעשה על ידי פסח בר אדון, זוהי הכתובת העברית, וזה בעצם פקסימיליה שלה כאן למטה, והפענוח שנעשה, ארור אשר ימחה, מספר שורות שקשה לקרוא, ברוך השם, אדוני,
ברוך בגאי משהו מלך, ברוך אדוני, איזושהי ברכה, כאשר בעצם ההשערה שפסח בר אדון מציע, שמדובר בפליט או מתבודד, איזשהו נזיר שמגיע למערה, יושב במערה ומסתכל על הנוף הנפלא של ים המלח וכותב ברכה לאלוהים, איזושהי ברכת תודה לאלוהים. זוהי בעצם הייתה האינטרפטציה של פסח בר אדון לכתובת הזו. חשוב לציין, כתובת מאוד מאוד נדירה בכתב עברי קדום, דברים כאלה בדרך כלל לא משתמרים, והנה היא נמצאת במערה במדבר יהודה על גבי נטיף, והכתובת הזו השתמרה עד לימינו אלה במצב טוב באופן יחסי. היא כתובה בדיו פחמי בצבע שחור, אז זוהי בעצם תגלית מאוד חשובה שנתגלה במערה, והיא זו שנתנה למערה את שמה, מערת המתבודד. אז מבחינת חקר המערה, מרץ 1974, כמה חודשים לאחר התגלית, פסח בר אדון מנהל חפירה במערה, גם במפלס העליון וגם במפלס התחתון, כאשר הוא מזהה גם חרסים מהתקופה הרומית, גם מהתקופה החלקוליטית, והוא מציע שיש גם קרמיקה מתקופת הברזל, אף על פי שהוא לא מוצא ממצא אינדיקטיבי מהתקופה, אלא על סמך אופי הקרמיקה, הוא טוען שיש קרמיקה מתקופת הברזל. לאחר מכן המערה, לא חוזרים אל המערה, אלא בין השנים 2002 ועד 2004, כאשר רועי פורט, מנהל סקר מערות במדבר יהודה, מטעם המרכז לחקר מערות, ואז פוקדים את המערה שוב, כאשר עיקר הפוקוס בסקר הזה היה פחות, היה גם ארכיאולוגיה, נאספו מספר ממצאים מאותם התקופות, חלקולית ורומי, אבל בעיקר מחקר סביבתי. ובפברואר 2022 הצוות שלנו, צוות סקר מערות מדבר יהודה, מגיע שוב פעם למערה, עורך סקר נוסף במערה, ושוב פעם אוסף קרמיקה מהתקופה החלקוליטית ומהתקופה הרומית. עוד איזשהו ראש חץ שאנחנו מצאנו באמצעות גלאי מתכות, וזה בעצם הממצא שאנחנו מוצאים במערה. בחודש מאי 2023, דוקטור אסף גייר מאוניברסיטת אריאל מגיע למערה כחלק מפרויקט שהוא עורך במדבר יהודה, שבו הוא מתעד כתובות שנתגלו בעבר, אבל מביא ציוד מתקדם, בעיקר מצלמות מולטי ספקטרליות, כמו המצלמות שאנחנו משתמשים בהן במעבדת המגילות של מדבר יהודה. ואז בעצם איתו מגיעים שי הלוי, צלם רשות העתיקות, שמתפעל את אותה מצלמה שמצלמת באורכי גל שונים, וככה בעצם ניתן אולי לזהות אזורים נוספים או אותיות נוספות שלא ניתן היה לזהות בטכנולוגיות הצילום של שנות ה-70. וגם בועז לנגפורד, כמו שאמרתי, הגיאולוג מהמרכז לחקר מערות, מגיע יחד איתם במאי 2023. וכאשר הם מגיעים למערה, קודם כל עושים סט צילומים בעזרת המצלמה, ובמצלמה הזו בעצם אכן נחשפות אותיות חדשות. את המחקר הזה עשה שותפי דוקטור אסף גייר, זה המחקר שלו, אבל אני אציג פה ממש בקצרה את התגלית שלו לגבי הכתובת. אסף נמצא פה, אז מי שרוצה לשאול אותו שאלות יכול גם כן בסוף ההרצאה לשאול אותו שאלות שנוגעות לכתובת העברית הקדומה. אז בעצם הקריאה החדשה
שנוספה לנו ארור אשר ימחה, ברוך אדוני במעשיו כנראה, והחידוש המעניין, ברוך בגי המלח. את המילה הזו לא ניתן היה לראות, ברוך בגי המלח, מלך משהו, ברוך אדוני, אז בגי המלח, וכאשר אנחנו בודקים איפה זה גי המלח, אז בעצם במקרא מסתבר שגי המלח מוזכר מספר פעמים, הוא כמעט תמיד מוזכר בהקשר של המלחמות של אדום עם מלכי יהודה. הוא היכה את אדום בגי מלח 10,000, וישוב יואב ויך את אדום בגי מלח 12,000 איש, אבישי בן צוריה היכה את אדום בגי המלח, ויכול להיות באמת שזה פשוט הכינוי הקדום לים המלח, גי המלח, המקום שבו נמצא המלח. ואם באמת זוהי בעצם הקריאה הנכונה, אז אנחנו שוב פעם יכולים לקרוא את הכתובת הזו ככתובת הודיה לאלוהים אל מול הנוף הנפלא שנשקף מהמערה לכיוון גיא המלח, ים המלח, וזוהי בעצם, זהו בעצם פענוח חדש ובהחלט מרתק. כאשר בזמן שהצוות הנכבד נמצא בתוך המערה, אז הם גם מתחילים לפשפש בכל מיני כוכים, ואז בכוך צר שנמצא בדופן הדרומית של המערה, אתם יכולים לראות, זה ממש הכוך הקטן הזה, אסף מכניס את היד שלו עמוק עמוק, ומרגיש שהוא מחזיק באיזשהו עצם, מוציא אותו החוצה, ומה שיוצא זה בעצם ראש פילום. ראש פילום זה בעצם חנית הטלה, אוקיי? חנית הטלה, כלי נשק תקני של הצבא הרומי, מי שנשא אותו זה הליגיונרים הרומים. אנחנו מדברים על אורך כולל של ראש הפילום כמעט 30 סנטימטר, הוא בעל פותה, ובתוך הפותה נשתמר גם הקצה של מוט העץ, שבעצם איתה נשאו את הפילום. הכלי נשק הזה, כמו שאמרתי, הוא חלק מהפקל, כן? מכלי הנשק ששייכים לחיילי הליגיון הרומי, כאשר הטיפול שלו היה בעצם, החייל היה זורק את כידון ההטלה לכיוון האויב, כידון ההטלה היה נתקע בשריון של האויב וככה בעצם מנטרל אותו, והרבה פעמים אנחנו מוצאים שיש חיילים שיש להם שני פילה, כלומר שני כידוני הטלה, קודם כל הם מנטרלים את האויב ובשלב הבא זורקים את הכידון השני שבעצם מוודאים איתו הריגה, הורגים, ככה בעצם מצליחים לנצח את האויב. אבל פה יש לנו הפתעה מאוד מאוד גדולה, ראש פילום תקוע בתוך כוך מאוד מאוד צר וקטן. אסף והצוות מתקשרים אלינו בסוף אותו יום ומודיעים לנו שהם מצאו את הממצא הזה, ואנחנו קבענו כמה ימים לאחר מכן להגיע ביחד למערה ולנסות ולראות האם אנחנו פספסנו עוד סדקים ואולי יש גם בהם ממצאים מעניינים. ואז בראשון ליוני 2023 אנחנו מגיעים, לצערי הרב אני כבר מודה ומתוודה, באותו היום אני לא הייתי במערה, הייתי חולה, אבל הצוות של מערות מדבר יהודה מגיע ביחד עם אסף גייר, בועז לנגפורד, שי הלוי ונוספים, ואנחנו מתחילים לבדוק באמצעות גלאי מתכות נישות, כוכים. המערה היא מאוד מורכבת בגלל שהיו, שזוהי מערת נטיפים, יש בה הרבה מאוד סדקים מאוד מאוד צרים, וניסינו להכניס לכל ה סדקים האלה את גלאי המתכות, ואז
אחד מהסדקים בדופן הצפונית של המערה, ממש מאחורי מסך נטיפים. פה אתם יכולים לראות, זוהי הנישה, אבל הנישה הזו היא אחרי ששברנו בעצם את הנטיפים שכיסו אותה כדי שנוכל להגיע, אבל בתוך הנישה הזו יש צפצוף חזק, וכאשר אנחנו מסירים את הנטיפים שמסתירים, אנחנו בהתחלה רואים את הדבר הזה, שזה בעצם אדמה שבתוכה יש איזשהו גוש של מתכת ועצים, ולאחר שמנקים את אותו גוש אדמה לשלשת וכן הלאה, אז לאט לאט מצליחים להבין שלמעשה מדובר בחרב או אולי מספר חרבות, ולאט לאט מנקים, ואז מצליחים לשלוף את החפץ הראשון, ואכן מחזיקים בחרב רומית מדהימה, חרב שמורה במצב יפהפה, כאשר החרב עצמה נתונה עדיין עליו, נתונה בתוך נדן עשוי מעץ, הידית מעץ, עטופה באור, באמת חרב מדהימה. ושלב אחרי שלב מתחילים לשלוף עוד ועוד חרבות מתוך הכוך, עד שבסופו של דבר יוצאות, אנחנו מוצאים ארבע חרבות, חרבות רומיות, תקניות, יפות, כל אחת מסוג קצת שונה, כאשר בשלב הזה עדיין אין לנו רמז לגבי התיארוך של החרבות האלה. אנחנו יודעים שמדובר בחרבות מהתקופה הרומית, אבל מתי לתקופה הרומית? יכול להיות המרד הגדול, מרד החורבן, שנת 70 לספירה, יכול להיות מאוחר יותר, מרד בר כוכבא. את הידע הזה עדיין לא היה לנו בתוך המערה, ולאחר שעטפנו אותם ווידאנו שהם לא נפגעות, העברנו אותם בסוף היום למעבדות רשות העתיקות, שמה פתחנו את האריזות, הנחנו אותם במעין קופסאות כדי שלא ייפגעו, ובעצם השלב הבא היה להתחיל לעבוד על הפענוח, כן? לנסות ולהבין מה מצאנו. מצאנו חרבות רומיות יפות, אבל מאיזה סוג? ומסתבר שפה נפתח לנו עולם חדש, עולם ומלואו, שלפחות אני לא הייתי מוכר לו, ובעצם צללתי לתוך חקר החרבות, וגיליתי דברים מעניינים, ואני הולך להציג לכם בעצם את הממצאים של אותו מחקר חרבות שערכנו. מיד לאחר שמצאנו את החרבות, יזמנו חפירה במערה, אמרנו אם מצאנו חרבות, מצאנו ראש פילום, בוא נחפור את המערה עד הסוף, אולי יהיו לנו רמזים נוספים שיעזרו לנו בשאלה ממתי החרבות האלו. ואז כמו שאמרתי, חפרנו את כל המערה עד הסלע, גם במפלס העליון, גם במפלס התחתון. שוב פעם מצאנו חרסים בעיקר מהתקופה החלקוליתית, מעט מהתקופה הרומית, אבל מה שכן יצא זה אחד, ראש חץ דמוי עלה, אותו מצאנו עוד בסקר, ראש חץ מהטיפוס הזה אופייני למאה הראשונה והשנייה לספירה, כלומר זה יכול להיות גם ממרד החורבן או ממרד בר כוכבא, ורמז נוסף ממש מתחת לפתח המערה, מטבע אומנם שחוק מאוד, אבל מטבע בר כוכבאי מברונזה שנטבע בשנה השנייה או השלישית של המרד. מצד אחד אתם יכולים לראות עץ דקל, מהצד השני יש לנו אשכול ענבים, וזה נותן לנו איזשהו רמז שבאזור המערה הסתובבו בתקופת מרד בר כוכבא כנראה מורדים. לצערנו לא מצאנו את המטבע בתוך המערה, זה היה עוזר לנו יותר, אבל זה כן נותן רמז לעניין. ומפה אני הולך להיכנס לדיון שהוא דיון
נקרא לזה מאוד מקצועי, אבל חשוב כדי שנבין ממתי החרבות ונוכל להכניס אותם לקונטקסט ההיסטורי הנכון. אז בעצם אנחנו מדברים על דיון טיפולוגי וכרונולוגי, ואנחנו נעבור חרב חרב וננסה לקרוא אותה ולהבין אותה על סמך המאפיינים הטיפולוגיים. אז אנחנו מתחילים בחרב הראשונה, שהחרב הראשונה, בזמן שהרמנו אותה, בעצם שני חלקי הנדן שהיו עשויים מעץ השתחררו, ולכן אנחנו רואים את הלהב בצורה מאוד מאוד יפה. על כן קל גם להבין מאיזה טיפוס החרב הזו. אז נתחיל מהאורך של הלהב. אורך הלהב 63 סנטימטרים, זה באופן יחסי אורך להב די ארוך, כאשר חשוב לציין שעד המאה הראשונה האופנה של חרבות רומיות תקניות, הרומאים בעיקר אהבו גלדיוס, גלדיוס זה חרב רומית קצרה, האורך המרבי שלה זה עד 50 ומשהו סנטימטרים, 55 סנטימטרים, ולקראת המאה השנייה לספירה בעצם האופנה או הרומאים העדיפו להשתמש בחרבות רומיות ארוכות יותר, אלו נקראו ספטות. אז אנחנו רואים את המעבר הזה מגלדיוס לספטה, איפשהו בסוף המאה הראשונה אל תוך המאה השנייה והשלישית לספירה, והעובדה שאורך הלהב 63 סנטימטרים כבר אומרת לנו שאנחנו מדברים על ספטה, חרב רומית ארוכה, ולא גלדיוס. אז זה דבר ראשון. עליו סך הכל שתי שפות מקבילות, זה חשוב לדיון הטיפולוגי, והקצה של עליו מחודד בצורת משולש. על ידית האחיזה אתם יכולים לראות, ידית האחיזה ובכלל כל הקאט עשויים מעץ, ועל גבי ידית האחיזה יש לנו חבל מלופף. החבל הזה הוא כנראה שיפצור של חייל רומאי שרצה להתאים את החרב הספציפית הזו לכף היד שלו, חייל רומאי, אולי מורד, יכול להיות, בכל מקרה ניסיון להתאים את החרב לכף היד, כי בסופו של דבר זה הדבר החשוב ביותר. חייל רומי חייב להחזיק את החרב חזק שלא תיפול לו במהלך הלחימה, ולכן היו להם כל מיני דרכים לשפצר את החרב ליד, זוהי אחת מהדרכים. וכשאנחנו מנסים להכניס או למצוא את המאפיינים, כל המאפיינים האלה הובילו אותנו למסקנה שאנחנו מדברים על חרב שנקראת פומפי טייפ ספטה, זה חרבות שהתחילו למצוא אותם בפומפי, אבל הם ממשיכים גם לאחר חורבן פומפי אל תוך המאה השנייה לספירה, קודם לכן הם לא היו בשימוש, ולכן אפשר לתארך את הסוג חרב הזה לסוף המאה הראשונה לספירה ואיפשהו למהלך המאה השנייה לספירה. החרב השנייה, כמו שאתם רואים, עליו עדיין בתוך הנדן, היא די דומה לחרב הראשונה, נדן מעץ, הקט וידית האחיזה גם כן עשויים מעץ, אז אורך עליו 64.5 סנטימטרים, לכן אפשר לזהות גם את החרב הזו כספת הרומית, היא מאוד דומה לחרב הקודמת, ויכול להיות שאנחנו מדברים על אותו טיפוס של חרב, חרב ספטה פומפיאנית, ואז התיארוך יהיה דומה. אבל הדבר המעניין ביותר הוא בעצם קצה הנדן. כמו שאתם רואים, יש לנו תפס מסגסוגת של נחושת, תפס מסוגנן כזה, נקרא באנגלית פלטיפורם סקאברד שייפ, והתפס הזה החל לשמש את הרומאים. הרומאים בעצם השתמשו בתפסים כאלה אך ורק החל מראשית המאה השנייה לספירה, לא קודם לכן. קודם לכן קצות הנדנים היו נראים ככה בצורת משולש,
קצות נדן בצורת משולש למשל נתגלו במצדה במכלולים מתקופת מרד החורבן, אבל לא לאחר מכן, לא מאוחר יותר, ועצם העובדה שאנחנו רואים תפס של קצה נדן מהטיפוס הזה מלמד אותנו שאנחנו מדברים על חרב שכנראה שימשה אחרי המאה הראשונה אל תוך המאה השנייה, כאשר הפעם הראשונה שרואים תפסים מהטיפוס הזה הם מופיעים על גבי, בתבליטים על גבי עמוד טריאנוס שמתעד את המלחמות הדקיות בין רומא לבין הדקים, מלחמות שהתרחשו בשנת 101 ו-106 לספירה. לאחר הניצחון הרומי טריאנוס הקיסר מעמיד בעצם עמוד זיכרון וניצחון ברומא בפורום רומנו, והוא מתאר שם את האויבים שהרומאים נלחמים דרכם, ואז בפעם הראשונה רואים את אותם תפסים, וההשערה היא שהרומאים למעשה מאמצים את התפסים האלה, את סגנון הנדנים האלה מאויבי האימפריה, ומכניסים אותם אל תוך התקן של כלי הנשק שלהם, התקן של החרבות מיד לאחר המלחמות הדקיות בראשית המאה השנייה לספירה. ושוב פעם זה נותן לנו רמז טוב שהחרבות האלה הולכות לכיוון המאה השנייה ולא לפני כן למאה הראשונה לספירה. חרב נוספת, חרב שלישית, היא קצת שונה. אז קודם כל שוב פעם החרב נתונה עליו בתוך הנדן, נדן מעץ, הידית והקט בעצם עשויים מעץ, ומעל לקט לידית האחיזה יש לנו יריעה של אור, שוב פעם כנראה שיבצור של החיילים כדי שהחרב לא תיפול להם מהיד, לא תחליק, אז הוא השתמר בצורה מאוד מאוד יפה. אני לא אלאה אתכם בסוג הטיפוסים, אבל אני כן יכול לומר שהחרב הזו ידועה והיא אופיינית לסוף המאה הראשונה ותחילת המאה השנייה לספירה. והדבר הנחמד, אנחנו לקחנו מהאור שמכסה את ידית האחיזה, לקחנו דגימה של פחמן 14, התוצאה הזו הגיעה לפני בערך חודשיים, ואתם יכולים לראות פה בעצם את התוצאות. אז מבחינת התוצאות, התאריך הקדום ביותר זה הרבע הראשון של המאה השנייה לספירה, ואנחנו יכולים להגיע גם אל תוך המאה השלישית לספירה, אבל זה פחות או יותר טווח התאריכים. אז שוב פעם, מהרבע הראשון של המאה השנייה ועד המאה השלישית לספירה. זה התיארוך מבחינת פחמן 14. כאשר בהמשך אנחנו רוצים על כל חרב וחרב לדגום, לעשות סדרת דגימות לפחמן 14, גם של העצים, גם של אורות, גם של חבלים, איפה שאפשר, ואנחנו ננסה לעשות ממוצע של כל הדגימות פחמן 14, אז תהיה לנו תוצאה מדויקת יותר של הטמנת מכלול החרבות בתוך המערה. אוקיי. החרב האחרונה היא באופן יחסי מיוחדת, היא שונה לחלוטין מהחרבות האחרות. קודם כל אורך עליו 45 סנטימטרים, זו חרב רומית קצרה, אבל מה שמאפיין אותה זה בעצם ידית האחיזה והחלק האחורי של ידית האחיזה שעשוי בצורת טבעת מברזל, והטבעת מברזל הזו היא ממש מאפיין טיפולוגי שמאוד קל לזהות איתו את טיפוס החרב הזו. החרב נקראת רינג פומל סורד, ועוד פעם היא מופיעה, התיעוד שלה מופיע על גבי עמוד טריאנוס אצל אויבי האימפריה, ואיפשהו באמצע המאה השנייה לספירה אנחנו רואים שגם חיילים רומים מתחילים להשתמש בסוג חרבות זה. כלומר אנחנו שוב פעם רואים שהרומאים במהלך המאה השנייה לספירה מאמצים כלי נשק שהיו בשימוש על ידי אויבי האימפריה ומכניסים אותם אל תוך התקינה של כלי הנשק הרומאים,
אז זה נותן לנו עוד פעם תיארוך טוב, כי בסופו של דבר החרבות האלה מפסיקים לשמש את הצבא הרומי בתחילת המאה השלישית לספירה. כלומר, הם משמשים את הצבא הרומי אך ורק במהלך המאה השנייה לספירה, ואולי קצת אל תוך המאה השלישית, ולכן זה נותן לנו את הטרמינוס פוסט קוואם בצורה מאוד מאוד טובה של המכלול, תחילת המאה השלישית לספירה, זהו הזמן האחרון שבו החרב הזו הייתה בשימוש, וכנראה זה הזמן האחרון שגם אפשר היה להסליק את החרבות האלה בתוך המערה. אגב, זו הפעם הראשונה שהחרב הזו מופיעה לא רק בארץ ישראל, התגלתה לא רק בארץ ישראל, אלא בכל המזרח הרומי. היא בעיקר מתגלה, גילו אותה בבריטניה קצת, בצרפת, באזור של גליה ובאזור הדאקי, באזור של בולגריה, רומניה, אלה האזורים שגילו את החרבות האלה, פחות באזור שלנו, ואולי זה גם רמז, יכול להיות, מאיפה החרבות האלה מגיעות, אולי על ידי יחידה צבאית רומית שהגיעה מאותם אזורים, ממערב האימפריה, מהאזור הבלקני, אנחנו עוד נצטרך לחקור את זה. ביחד עם החרבות מצאנו בתוך הכוך עוד מספר פריטים קטנים, אבל חשובים מבחינה טיפולוגית. למעשה מצאנו את הפריט עץ הזה, שאנחנו מדברים על טפס, אוקיי? מתלה של נדן, שהמתלה הזה הודבק, הותקן, לופף, על גבי החלק החיצוני של הנדן, ובעצם במגרעת עברו הרצועות, רצועות המותן שחיברו את החרב אל גופו של של הלוחם, הלוחם הרומי. מצאנו אחד מעץ ועוד אחד ממתכת, מברונזה, שניהם מאותו הטיפוס, מהטיפוס הזה כמו שאתם רואים, וגם הטיפוס הזה הוא בעל מאפיינים כרונולוגיים, מכיוון שהתחילו להשתמש בסגנון הזה במתלי נדן מהטיפוס הזה אך ורק במאה השנייה והלאה ולא לפני כן. איך היו נראים מתלי נדן קודם לכן במאה הראשונה לספירה ולפני כן? הם היו נראים בצורת לולאות שאליהם היו מחברים את הרצועות נסיעה, אבל הן לא היו מושכלות כמו שהן מושכלות במאה השנייה. פה אתם יכולים לראות איך היה נראה ליגיונר רומי במאה השלישית רביעית לספירה, עם אותו טפס מתלה נדן שנמצא כמו שנמצא אצלנו בתוך המערה, וגם זה לוקח אותנו למאה השנייה והלאה. אז אם אנחנו עושים סיכום כרונולוגי לגבי כל מה שדיברנו כאן, אז קודם כל מצאנו חרב פומפיאנית, ספטה פומפיאנית, מתוארכת לסוף המאה הראשונה עד ראשית המאה השנייה לספירה. באחת מהחרבות היה קצה נדן שאופייני למאה השנייה וראשית המאה השלישית לספירה. חרב רומית מטיפוס רינג פומל, החרב עם הטבעת, גם כן אופיינית למאה השנייה ועד ראשית המאה השלישית לספירה. וגם המתלה נדן אותו הדבר, מתוארכים למאה השנייה אל ראשית המאה השלישית לספירה, ויש לנו גם את תוצאת בדיקת פחמן ה-14 שגם היא נותנת לנו תיארוך מהרבע הראשון של המאה השנייה והלאה. אז זה בעצם לוקח אותנו אל תוך המאה השנייה. כל הסימנים מראים שהמכלול הזה הוא מכלול שהוטמן במערה במאה השנייה לספירה ולא קודם לכן. זה אומר שאפשר לשלול את ההשערה שאולי המטמון שייך למרד הראשון, למרד החורבן. ברור שלא, כל הסימנים מראים שלא. ואז השאלה המתבקשת, איזה אירועים היסטוריים שנערכו במאה השנייה לספירה בארץ ישראל יכולים להביא אנשים, עוד לא דיברנו למה מטמינים דבר כזה במערה, אבל מביאים להטמנה של חרבות וראש פילום כזה בתוך המערה. מן הסתם אנחנו מדברים על אירוע טראומטי, אירוע מלחמתי כלשהו
שיביא או אפילו הכנה לאירוע מלחמתי, וכשבודקים את המאה השנייה לספירה, אז אנחנו יכולים לדבר על מספר אירועים מלחמתיים שמתרחשים בארץ ישראל. האירוע הראשון, פולמוס של קיטוס או מרד התפוצות, שבעצם מתרחש בין השנים 115 ל-117 לספירה הנוצרית. אממה, הוא בעיקר מתרחש מחוץ לארץ ישראל, בתפוצות היהודיות, במסופוטמיה, במצרים, בקירנאיקה, פחות בארץ ישראל, כמעט ואין עדויות ארכיאולוגיות לכך שהיישוב בארץ ישראל משתתף במרד הזה, ולכן אני שם בסימן שאלה את הפולמוס של קיטוס כמועמד אפשרי לתאריך שבו הוטמנו החרבות במערה. מרד בר כוכבא, אנחנו כן רואים פעילות מאוד ענפה של מורדים יהודיים שבורחים בתוף המרד במהלך המלחמה של היהודים כנגד הרומאים, בורחים בסוף המרד למדבר. נדבר על זה יותר בהרחבה, כי מבחינתנו זהו המועמד המועדף לאירוע שבו הוטמנו החרבות. יש עוד שני אירועים נוספים שאני שם אותם בסימן שאלה גדול. האירוע הראשון זה מלחמות בין שני טוענים לכתר, לקיסרות, בסוף המאה השנייה לספירה, פסקיניוס ניגר וספטימיוס סברוס, התומכים שלהם נלחמים אחד מול השני. יש עדות היסטורית אחת קטנה שמדברת שגם בארץ ישראל היה איזה משהו, או שתומכים מארץ ישראל סייעו, אבל לא רואים לזה שום עדות ארכיאולוגית, ולכן גם פה אני שם את זה בספק. והאירוע האחרון שאפשר לחשוב אולי זוהי תקופת האנרכיה, בשליש השני של המאה השלישית לספירה, השלטון הרומי בכל רחבי האימפריה מתערער, כל מיני שבטים פולשים לתחומי האימפריה, הכלכלה קורסת, יש הרבה בעיות של ליסטים, שודדי דרכים, דברים כאלה, אבל עוד פעם, בארץ ישראל אין הרבה עדויות לכך, ואנחנו כבר מדברים על המאה השלישית, שזה קצת פחות מבחינה טיפולוגית של החרבות, קצת פחות הגיוני שזוהי בעצם, זהו האירוע שבגללו הוטמנו החרבות. אז האירוע המרכזי לפחות מבחינתי, שמאוד הגיוני שהחרבות הוטמנו במהלכו או כחלק מההכנות אליו, זהו כמובן מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא במדבר יהודה נחקר רבות בעבר, בעיקר תופעת מערות המפלט מתקופת מרד בר כוכבא, גם בספרם של חנן אשל ודוד עמית, אחר כך חנן אשל ורועי פורט מוסיפים, ובשנים האחרונות גם בועז וגם דביר אבי ואחרים מוסיפים עוד ועוד עדויות, וגם הסקר שלנו, סקר מערות מדבר יהודה, עוד עדויות לכך שמרד בר כוכבא בעצם בסוף המרד היהודים בורחים למדבר, משתמשים במערות במדבר יהודה למפלט, בחלק מהמערות אפילו המורדים מוצאים את מותם, כמו למשל, והרומאים רודפים אחריהם, כמו המערות בנחל חבר, שרואים את מחנות המצור של הרומאים מעל לפתחי המערות. עדויות כגון איגרות בר כוכבא שמתגלות גם בוואדי מורבת, מערות מורבת, גם במערת האיגרות בנחל חבר. כל אלו מעידים באופן ברור ומוחלט שמרד בר כוכבא במדבר יהודה באמת היה אירוע משמעותי וחשוב. וכשאנחנו מסתכלים בפוקוס אין, כן, לכיוון עין גדי, לכיוון המקום שבו נתגלו החרבות, אז אתם יכולים לראות על גבי המפה את המיקום של מערת החרבות, ובואו נראה מבחינת הממצאים הארכיאולוגיים מה נתגלה מתקופת מרד בר כוכבא במרחב. אז קודם כל המכלול מערות הקרוב ביותר, משהו כמו 500 מטר ממערת החרבות, נתגלה מכלול חרבות שנקרא מערות צבר,
רועי פורט בזמנו מצא שם מטמון מטבעות, כסף וברונזה מתקופת מרד בר כוכבא. ממש צמוד לשם, מערת הר ישי, 200-300 מטרים משם, ראשי חצים מימי מרד בר כוכבא וגם מספר תעודות שמעידים על כך שפליטים מעין גדי בורחים למערות ומסתתרים שם, מורדים מעין גדי שיושבים בתוך המערה. מערת הבריכה בנחל דוד, גם כן מערה ששימשה כמערת מפלט, נחפרה על ידי אביגד ואחר כך חיים כהן במשך מספר עונות. מצפון למערת החרבות, מספר קילומטרים צפונה, מערה, מכלול מערות שנקרא מערות התאנים, רועי פורט מצא שמה ראש פילום, ממש ממש דומה לראש הפילום שלנו, אותו הוא מצא עם אמות בפנים. אז שוב פעם, כלי נשק של מורדים בתוך המערה, גם כן מתוארך לתקופת מרד בר כוכבא. ואם אנחנו הולכים דרומה, האזור שמדרום לעין גדי, אז במערת האיגרות, כמובן ממצאים מתקופת מרד בר כוכבא, כולל איגרות של בר כוכבא למפקדי עין גדי במהלך המרד, אבל גם ממצא של כלים רומים שכנראה נלקחו כשלל, שלל מידי הרומאים, אולי יחידה צבאית רומית. בנושא השלל אני יודע שבועז שהולך להגיב להרצאה הזו הולך לדבר על נושא השלל. וכשאנחנו מסתכלים לכיוון הכפר עין גדי ושואלים מה קורה בכפר עין גדי בזמן מרד בר כוכבא או לפני מרד בר כוכבא, אז בעצם העדויות הארכיאולוגיות בחפירות שנערכו במקום, גם יזהר הירשפלד, בעצם מספרים לנו שיחידה צבאית רומית יושבת בנאת המדבר עין גדי לפחות משנת 124 לספירה, כמו שמופיע בתעודה יוונית שנתגלתה במערת האיגרות. זהו בעצם חוזה הלוואה של 60 דינרים בין יהודה בן אלעזר קטושיון לבין מגוניוס ולנס, קנטוריון של הקואורטה הראשונה מיליאריה טרקום, כלומר בעין גדי יושבת יחידת עזר של הצבא הרומי כבר בשנת 124 לספירה. אנחנו מדברים על בערך עשור, 8 שנים לפני מרד בר כוכבא. היחידה הזו גם נתגלה בית מרחץ בדיוק מאותה התקופה בעין גדי, שכנראה קשור לאותה יחידה צבאית רומית, ויכול בהחלט להיות שאותם חרבות שהתגלו במערת החרבות, מערה אמרנו כקילומטר ומשהו ממחנה יחידת העזר שישבה בעין גדי, יכול להיות שהם פשוט נגנבו מאותה יחידה. אוקיי, אז אם אנחנו עושים סיכום, ואני רואה גם שנגמר לי הזמן, אז קודם כל האירוע המסתבר ביותר להטמנת מכלול כלי הנשק במערה הוא מרד בר כוכבא. ראינו את כל הסיבות לכך, גם מבחינה טיפו כרונולוגית של מכלול החרבות, גם תוצאות פחמן ה-14, גם העובדה שכל המרחב אנחנו מוצאים ממצאים מתקופת מרד בר כוכבא, ואנחנו מסתכלים על המרחב כמכלול לחימה, אפשר לומר, שבו מורדים יהודיים בורחים, מסתתרים, גונבים, נלחמים כנגד הצבא הרומי. אנחנו משערים שהחרבות האלה הוסלקו על ידי מורדים ולא על ידי חיילים רומאים. המערה היא נסתרת, קשה להגיע אליה באופן יחסי למי שלא מכיר את המערה. אני משער שהחיילים הרומאים לא הכירו את המערה, וגם הסדקים המאוד מאוד צרים במערה בהחלט מאפשרים הסתרה, כמו שאנחנו לא מצאנו את החרבות ובר אדון לא מצא ורועי פורט לא מצאו. אז בהחלט ההצלקה הייתה מעולה מאחורי מסך של נטיפים, וכנראה שמורדים יהודיים מגיעים לסליק,
מסליקים את החרבות שנלקחו כשלל או מאותה יחידה צבאית שישבה בעין גדי או במהלך הקרבות שהתחוללו במרחב עם יחידות אחרות, והחרבות וראש הפילום חיכו באותה מערה כנראה לקרבות עתידיים. אותם מורדים הסליקו ואמרו, אנחנו יודעים ששם יש לנו חרבות, כשנצטרך אותם ניקח ונלחם איתם. ולסיכום, אנחנו רק בראשית הדרך. זה ממצא באמת מדהים, ממצא יוצא דופן, אבל הוא מצריך מחקר מעמיק, ואנחנו בראשית המחקר הזה. לצערנו, מלחמת חרבות ברזל קטעה את המחקר. כולנו היינו במילואים במשך מספר חודשים, ורק עכשיו אנחנו חוזרים להתעסק במחקר הזה, שיצריך הרבה מאוד בדיקות מעבדה, בדיקות פחמן 14, בדיקות של העצים, של האורות, של הבדים, של החבלים, של הלהבים, הרבה מאוד בדיקות שבסופו של דבר אני מקווה גם יענו לנו על השאלה מאיפה מגיעים החרבות האלו. יכול להיות שכל חרב מגיעה ממקום אחר באימפריה הרומית, ואולי אפילו נוכל לענות מי אותה יחידה צבאית רומית שהחרבות האלה היו שייכים אליהם. מי שרוצה לקרוא מאמר ראשוני על החרבות, אז בספר שפרסמנו בספטמבר 2023, שמאגד מחקרים שנעשו על ידינו במדבר יהודה ועל ידי חוקרים נוספים, New Studies in the Archaeology of the Judean Desert, יכול הוצאת רשות העתיקות, אפשר לפנות אלינו לרשות העתיקות ולרכוש את הספר, אבל אפשר למצוא את זה גם באקדמיה באינטרנט, את המאמרים אחד אחד. אז זה המאמר שפרסמנו, מאמר ראשוני על מערת החרבות. תודה רבה. איתן, תודה רבה לך, הרצאה מרתקת וממצא באמת מיוחד במינו. ובאמת, כמו שהזכרת, ההרצאה שלך הייתה באמת צריכה להיות בדצמבר השנה ונדחתה. גם הסדרה שלנו השנה עוברת שינויים בגלל זה, ואנחנו מאוד מאוד מודים שבאת לתת לנו את ההרצאה היום. דברי תגובה על ההרצאה שלך אנחנו נשמע מפי פרופסור בועז זיסו, נציג אותו. בועז זיסו הוא ארכיאולוג המשמש כפרופסור לארכיאולוגיה קלאסית במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה על שם מרטין זוס, וחבר במכון לארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן מאז שנת 1999. מחקריו עוסקים בארכיאולוגיה של אזור ירושלים, הרי ירושלים, מדבר ושפלת יהודה לאורך התקופה הפרסית, ההלניסטית, הרומית והביזנטית. במהלך השנים ביצע זיסו חפירות וסקרים ארכיאולוגיים רבים ברחבי הארץ, חלקה במסגרת רשות העתיקות, שם מילא בשנים 1987 עד 2002 תפקידי פיקוח, ניהול ומחקר. חפירות וסקרים התמקדו בירושלים, בכתף יריחו, בנחל מחמש, בחורבת איטרי ובורגין ובאתרים נוספים בערי ירושלים ובשפלת יהודה. במהלך השנים פרסם זיסו שישה ספרים ויותר מ-200 מאמרים מדעיים, ביניהם נזכיר שלושה ספרים שפרסם עם שותפים ביד בן צבי, עיר הכפרים של ירושלים שמבוססת על עבודת המאסטר שלו ביחד עם פרופסור עמוס קלונר זכרונו לברכה, מרד בר כוכבא העדות הארכיאולוגית ביחד עם פרופסור חנן אשל זכרו לברכה, בספר שראה אור ממש לאחרונה לפני כשלושה חודשים, מרעישה בשפלת יהודה, ביחד עם פרופסור עמוס קלונר ז"ל ונילי גרצה, שתיבדל לחיים ארוכים. אז בועז, בבקשה, המיקרופון שלך. בועז, אתה על מיוט. בועז? כן. יופי. זה היה החלק המסובך ביותר, למצוא את הכפתור של האנמיוט. אז ערב טוב לכולם, משמח ומרגש להיות כאן הערב ולראות יותר מ-400 משתתפים שבאים למפגש הזה. קודם כל,
צריך לברך את איתן קליין, דוקטור איתן קליין, ואת חבורת החוקרים הנכבדה על התגלית המסעירה הזו, תגלית חשובה ביותר, אפשר לומר אחת התגליות החשובות במדבר יהודה ובטח בתחום נשק הרומי, ותגלית שעוד תחקר ועוד יפורסמו סביבה מאמרים וספרים, וכמו שאיתן אמר, אנחנו רק ממש בראשיתו של המחקר החשוב הזה. בנוסף, צריך לברך את איתן ואת חבורת השותפים שלו על הרצאה מאלפת שקיבלנו כאן הערב, מפורטת, והרצאה שבסופו של דבר הביא אותנו לתאריך אפשרי שהוא סביר ביותר, מרד בר כוכבא, ולהקשר שהוא גם כן סביר ביותר, שלל, כלומר שלל שמורדים יהודיים נוטלים מן הצבא הרומי, מביאים אל אותה מערה, ו רצה הגורל והשלל הזה נותר במקום עד לבואם של הארכיאולוגים ולא נמצא קודם לכן על ידי שודדי עתיקות שכידוע פוגעים קשה, פגעו ופוגעים קשה במערות מדבר יהודה. אני הערב רוצה לדבר על ענייני שלל בעולם העתיק, על ענייני שלל במרד בר כוכבא, לשים קצת את התגליות הללו בהקשר שלהם, בהקשרים הרחבים שלהם. אני יודע שיש לי רק 20 דקות והזמן ממש קצר, ויחד עם זאת, מאחר ואנחנו בסדרת מבט אל העבר שמוקדשת לזכרו היקר של דוקטור דוד עמית, אני רוצה ברשותכם לומר כמה מילים על האיש היקר הזה שהלך עמנו בטרם עת. דוד עמית, זכיתי להכיר אותו בסוף שנות ה-80, ועבדנו יחד ברשות העתיקות בתפקידים שונים לאורך שנות ה-90, דרכנו נפגשו בהזדמנויות שונות ופעלנו באזורים שונים, גם בשפלת יהודה, גם בהר חברון, גם במדבר יהודה, גם בהדום הר שומרון, בחפירות ובסקרים שחלקם ראו אור. כתבנו על אתרים בהר חברון, כתבנו על מקוואות טהרה, כתבנו על מפעלי מים עתיקים, וזכיתי ללמוד ממנו רבות, גם מעשייתו בשדה, גם מעבודתו המוקפדת בחפירות, בסקרים, ממלאכת התיעוד המדוקדק, גם מיכולתו ככותב וכעורך, יכולת נדירה, כלומר שילוב נדיר של איש שטח עם מבט רחב, מעוף, יכולת כתיבה, יכולת עריכה, ובנוסף לכל יכולת להציג, להדריך ולהלהיב את הקהל, צעירים ומבוגרים שהלכו בעקבותיו. אני משוכנע שהקהל כאן גם יודע וזוכר את הקשרים המצוינים שהיו לדוד עם יד בן צבי, במסגרתו הוא פעל בכל התחומים הללו, של גם של כתיבה, של פרסום ספרים, מאמרים, וגם בהדרכה והנגשת החומרים הארכיאולוגיים היבשים לפעמים בצורת סינתזה מרתקת אל הקהל הרחב. אז יהי זכרו ברוך ו אבדה גדולה. אין יום כמעט שאני לא חושב על דוד ועל מה שלמדתי ממנו. אז
אחרי הדברים הללו אנחנו ניגש לחומרים שלנו, וכאמור גם בתחום הזה יצא לי לעבוד עם דוד, גם במערכות מסתור, גם במערות מפלט, וגם יצא לי להשתתף בחפירתו במערת סלע, מערת מפלט חשובה ביותר, בדצמבר 1991, במבואות העליונים של נחל חבר. אבל אנחנו ניגש עכשיו לענייננו, ואנחנו עוסקים במרד בר כוכבא, התנגשות חזיתית בין היהודים היושבים בארץ ישראל, יהודים שהתארגנו מחדש ביהודה, ללא ירושלים, ללא המקדש, ללא עבודת הקורבנות וללא כל מה שאפיין את התרבות והדת היהודית עד לחורבן הבית. והיישוב היהודי הזה ברחבי ארץ יהודה יוצא במרד נגד אדריאנוס קיסר, נגד האימפריה הרומית החזקה. ובשקף הזה אני בחרתי ככה להציג מצד אחד את החרוטת הנחמדה הזאת ממערכת מסתור באתר נחל יתיר, שאולי מציגה לוחם יהודי בעיני עצמו או בעיני חבריו. זה נראה כמו קריקטורה, אבל זה למעשה התיאור היחיד שיש לנו של לוחם לבוש אולי שריון, מחזיק בידו מגן וחנית, ומולו הצגתי, אני מציב עוד ממצא חשוב ביותר שמוצג במוזיאון ישראל, פסל הדריאנוס מתל שלם, אחד משלושה פסלים האלה שיש לנו, מברונזה אני מתכוון, ברחבי האימפריה, וגם כן אחד מול השני אני מציג כאן את אותו ריאנקטמנט, אותו שחזור של חיילים רומיים מן הליגיון השישי פרטה, שישב כידוע ביד צומת מגידו ובאתרים נוספים, ומנגד את הסלע, הטטרה דרחמה, מטבע הכסף הגדול שטובעים המורדים, ועליו כתובת בכתב העברי הקדום, שנת אחת לגאולת ישראל סביב ארבעת המינים, וירושלם סביב דגם אדריכלי, אחד מחלקי המקדש. אז שוב, אני מציג כאן בשקף הזה, אחד מול השני, ממצאים שונים, כן, הצד היהודי מול הצד הרומי, ומה שחשוב לומר בהקשר הזה, שזה מרד שכמעט ולא השאיר מקורות כתובים, כי הוא נגמר באסון נורא ליהודים, אבל הוא נגמר רע גם עבור הצד הרומי, ואירוע שכזה מטבעו, לא מרבים לספר אודותיו, ותמונת המצב היא של מקורות שמגיעים אלינו ושהם מאוחרים בזמן, הם מגמתיים, וקשה ללמוד מהם על אירועי המרד. ובגלל זה כל ממצא ארכיאולוגי, קטן ככל שיהיה, כאשר אנחנו בוחנים אותו בהקשר הכללי, הארכיאולוגי, ההיסטורי, הגיאוגרפי, מספר לנו את הסיפור של המרד הזה. לטובת המשימה הזאת אנחנו חברנו, חנן אשל שעוד הוזכר הערב, ואנוכי, וכתבנו ספר שיצא לאור גם בעברית גם באנגלית ביד בן צבי, שמסכם את תמונת הממצא הארכיאולוגי מזמן מרד בר כוכבא בהיבטיו השונים. אבל הערב אני בחרתי להתמקד דווקא בפן אחד, והוא האפשרות הסבירה מאוד שהחפצים הללו, שהחרבות הללו, שהפילום והחפצים הנוספים שראיתם, הגיעו למערה הנידחת הזאת, הובאו למערה הנידחת הזאת בידי מורדים שמצאו במפלד, מצאו ב נקודת תצפית, מצאו באפשרות להסתיר את כלי הנשק הללו, הוזכר עניין המעיין, אם פעל במערה מקור מים בתקופה הזאת, טפטוף כלשהו
אולי לא, את זה אנחנו, צוות החוקרים עוד צריך לברר את הנקודה הזאת, אבל לפני שאני ניגש לתמונה הארכיאולוגית של השלל, כי יש לנו כמה וכמה מקרים שבהם חוקרים מצאו שלל או ממצאים שסביר מאוד להניח שנלקחו שלל מידי הרומאים והובאו אל מערות מסתור ומערות מפלט, אני רוצה להגיד מילה על שלל בעולם העתיק. הביטוי הגרפי הבולט ביותר לשלל הוא כאן השלל. כאן השלל שהוא גזע עץ שעליו מלבישים בתום הקרב, המנצחים כמובן, מגוון פריטי שלל, כלי נשק למיניהם, קודם כל כמונומנט הניצב בשדה הקרב, ולאחר מכן חלק מן המקרים הללו הופכים למונומנטים גדולים עשויים מאבן, כמו הטרופאום טריאני בדרום מזרח רומניה, או מבנים דומים מגליה מצרפת ומקומות נוספים. אז כאן אתם רואים באחד מהתבליטים מעמוד טריאנוס ברומא, את כאן השלל, או מה שנקרא ביוונית הטרופיון, או בלטינית הטרופאום, אותו גזע עץ עם מגוון כלי נשק שפשוט מוצגים ומולבשים עליו. כל בר דעת בעולם העתיק, באגן הים התיכון, שראה את התיאור הזה, או את התיאור שאתם רואים כאן באוראוס היפה הזה של ברוטוס, היא ידעה שמדובר בביטוי גרפי של ניצחון, כלומר ניצחון בקרב, מתארים באמצעות כאן שלל, כך בעולם העתיק. ואם יש גם הקשר ימי לקרב הזה, אז כאן אתם רואים חרטומים עם אלי נגיחה של אוניות מלחמה, כאן באוראוס של ברוטוס. יש גם שפע של מקורות המתייחסים אל העניין הזה, לספוליה, לסוגיו השונים, ומאוד מעניין לשים לב שבמקורות הרומיים מבחינים בין, יש פירוט רב, ואנחנו לא ניכנס לנושא הזה הערב, של למי הולך השלל, אם הוא הולך אל החיילים המשתתפים או אל הגורמים היושבים בעורף, כיצד מחלקים את השלל. יש המון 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 התייחסות לעניין הזה. יש גם שלל שמוקדש לאלים, והנה כאן אני הבאתי מכמה ריכוז של כמה מקורות קלאסיים שעוסקים בספוליה אופימה, אותו שלל שבסופו של דבר נמכר ומוקדש לאלים, ולאיזה אל בדיוק מקדישים את השלל הזה. וגם במקורותינו, במקרא בראש ובראשונה, יש התייחסות לתופעת לקיחת השלל ולעניין הבעלות על השלל, האם השלל הולך מוקדש לאל או שהוא מוקדש לאנשים. אבל זה כאמור היבט נוסף, ואני בכל זאת רוצה לרדת חזרה אל הקרקע ולקחת אתכם אל מרד בר כוכבא. אז בספרנו שראה אור כאמור ביד בן צבי, אנחנו עוסקים בסיכום התרבות החומרית, העדות הארכיאולוגית, הממצאים למיניהם, ממצאים כתובים, ממצאים דניידה ודלא ניידה הקשורים למרד הזה. ואחד האספקטים המעניינים שבא לידי ביטוי בצורה מאוד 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 בולטת בשטח, הוא נושא תופעת מערכות המסתור לעומת מערות המפלט. כאן למעלה אתם רואים פירי גישה אל מערכת מסתור ומחילה אופיינית. היום אנחנו נבקר רק במערכת מסתור אחת. אתם גם רואים שבמערב המרחב, האזור של שפלת יהודה בעיקר, יש ריכוזים גדולים מאוד של מערכות מסתור, החצובות מתחת ליישובים, חצובות מתחת לבתים. אבל תופעה נוספת, ודווקא התופעה, לתופעה הזאת משתייכים הממצאים המופלאים שראינו כאן הערב בהרצאתו של איתן, היא תופעת מערות המפלט, ואלה מערות המצויות במצוקים של מדבר יהודה, בעיקר במצוקים של מדבר יהודה, ובספרים השונים, שני הספרים שאיתן הציג, שנערכו על ידי חנן אשל ודוד עמית זיכרונם לברכה,
הובאו המספרים הללו שאתם יכולים לקרוא לבד בחלק השמאלי של השקף, ואפשר רק לומר שהסקר המחודש שעורך איתן וחבריו במדבר יהודה מאז 2017 למעשה מחדש, מרענן ומוסיף לנו עוד ועוד נקודות ועוד ועוד ממצאים. אז אחרי ההקדמה הארוכה הזאת, בזמן שיעמוד לרשותי, אני מתכוון לקחת אתכם לסיור דרך כמה אתרים שבהם נתגלו פריטי שלל. דווקא האתר הראשון, הנה הוא כאן, אני מסמן אותו, האתר הראשון, ואדי מורבד, בוואדי מורבד הממצא החשוב ביותר. אל ואדי מורבד בורחים אנשים הקשורים למרד ומשפחותיהם, כולל פרנסים, כולל מפקדים מאזור הרודיון. הם נמלטים במורד נחל תקוע ובהמשך ואדי מורבד אל אותם המערות, שאגב מופיעות גם בשיקופית מאחוריי. הנה המערות הללו, 1, 2 ו-3, אבל יש מערות נוספות בנחל, והמערות הללו הן תחילה נשדדות על ידי בדואים ואחר כך נחפרות על ידי החבורה הנכבדה הזאת של הרדינג ודבו ומיליק וחבורתם, וגם מתפרסמות. ובמערות הללו שנחפרות בתחילת שנות ה-50, 1951 עד 1953, מתגלים ממצאים מרגשים, כולל ממצא מתקופות שונות, אבל כמובן מה שאותנו מעניין כעת זה הסיפור של מרד בר כוכבא, כולל ממצאים מעץ ומעצם שלא משתמרים במקומות אחרים, ומגוון ממצאים כתובים. ומתוך הממצאים הכתובים הללו, וכשתקראו בספר שלנו, אנחנו עוסקים במגוון ממצאים, כלומר הרבה תעודות כלכליות, טקסטים מקראיים, וגם אותם האיגרות שמאוד מאוד מאוד מרגשות אותנו בהקשר הזה של מרד בר כוכבא, מאחר ואז 1951 אנחנו לראשונה לומדים על שמו של מנהיג המרד במסמך, בתעודה, בסליחה, באיגרת הנשלחת מן המפקדה אל השטח. וכאן אנחנו יכולים לקרוא דיו על גבי פפירוס את שמו שמעון בן קוסבה. במקומות אחרים, ואני אגיע לכאן הערב, אנחנו גם נראה את תוארו של האיש, שמעון בן קוסבה, נשיא ישראל. אז כאן למעשה קיבלנו לראשונה את שמו המלא, ועל פי הנתון הזה צריך גם להקפיד ולכנות אותו בשמו, שמעון בן קוסבה, ולא בשם שאנחנו קוראים לו, כי אנחנו רגילים, שמעון בר כוכבא, שם שיש לו גם כן כל מיני קונוטציות, ולא על כך נדבר הערב. דיברנו, איתן דיבר לא מעט הערב על עין גדי ועל הנוכחות, על היישוב היהודי בעין גדי. אפשר לדבר גם על תעשיית האפרסמון, ואפשר, יש הרבה נושאים שעין גדי יכולה לפרנס מאמרים וספרים רבים, אבל מה שאותנו מעניין כעת זה הסיפור של הבריחה של אנשי עין גדי בסוף המרד אל נחל חבר. המערות המפורסמות ביותר בנחל חבר הן מערת האיגרות ומערת האימה. מערת האימה לא נעסוק בה היום, גם כן איתן וחבורתו מצאו שם ממצאים מרגשים, אבל לא עכשיו. ומערת האיגרות, שהנה אני מסמן את מיקומה כעת, והיא אחד היעדים אליו בורחים אנשים, מפקדים, פרנסים, אנשים שיש להם סיבה טובה לברוח מאנשי עין גדי ומוצאים בה כנראה את מותם. והמערה הזאת שהפתחים שלה נפערים במצוק קשה מאוד לגישה, נחקרה על ידי, תחילה על ידי אהרוני ואחר כך על ידי ידין ואחר כך על ידי משלחת נוספת. אבל מה שאותנו מעניין דווקא זו המשלחת של ידין, ובתמונה הזאת אפשר לראות רבים וטובים. אפשר לראות כאן את עמי מזר, ואפשר לראות כאן את דוד אוסישקין, וגם את ספי פורט, וגם את אמיר דרורי, זיכרונו לברכה, שיזם והוליד ב-1993 מבצע נוסף שזכיתי
להשתתף בו, ואני אביא משם תכף כמה ממצאים. אמיר דרורי, בתפקידו כמייסד ומנכ״ל רשות העתיקות, מערת האיגרות, וליתר דיוק הנקודה הזאת בתוכנית של מערת האיגרות, הביאו לנו את הארכיון המופלא הזה שיש בו 15 איגרות שנשלחו מן המפקדה של שמעון בן קוסבא אל אנשי עין גדי, ואנשי עין גדי מביאים אותם אל המערה, ולא בכך אנחנו עוסקים הערב, וגם לא בשאר הממצאים הנפלאים שנתגלו, וזאת הצצה למגוון ממצאים עשויים מחומרים אורגניים, שכידוע לא משתמרים במקומות אחרים, רק במדבר יהודה בזכות האקלים היבש. אבל במערת האיגרות מתגלה גם המטמון הזה, שהוא של כלי ברונזה, שהוא כפי הנראה אוסף של חפצי שלל, שתפסו המורדים ידי יחידה צבאית רומית, אולי אותה קוהורטה טראקית שיושבת בעין גדי, ואולי יחידה אחרת, ובשל ערכה, הקבוצה הזאת, המטמון הזה, מגיע אל המערה, מוסתר אל המערה. אנחנו נפתח רגע את הסל הזה, כך הוא נראה רגע אחרי גילויו, אבל נפתח את הסל הזה ונתרשם מן העושר האדיר של הכלים, מגוון כלים, פקים, פטרה, וגם המחתות הללו. ומה שמרתק לראות בכלים הללו, אם אנחנו מסתכלים בחיבורים של הידיות לגוף הכלי, כאן למשל, ובואו נגדיל את זה, אתם רואים פני דמות אדם, אליל למעשה, ואתם רואים שהפנים של אותה דמות הושחתו, אבל הושחתו ככה בצורה מאוד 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 עדינה וזהירה. הם עברו איזשהו שיוף, ואחרי זה ביטול באמצעות כמה קווים. ואם אנחנו קוראים את המשנה, עבודה זרה הזאת, אנחנו יכולים לדמיין בדיוק את שיטת הפסילה הזאת של חפצים בעלי אופי אלילי, שדי בפעולות הללו כדי לבטל את אופיים. אז אלה הממצאים הפנטסטיים ממערת האיגרות, אבל הם לא הממצאים היחידים שיש לנו שמקורם אולי בשלל. ובחרתי להביא דוגמה נוספת מאתר בשם מורן אחד, אתר שנמצא בדרום השפלה, ומורן אחד הוא למעשה מערכת מסתור, אולי המערכת המסתור הראשונה שנחקרה בשנת 1978 על ידי דוד אלון, זיכרונו לברכה. דוד אלון היה מי שזיהה למעשה לראשונה את תופעת מערכות המסתור, וקשר אותה למרד בר כוכבא, בעקבות שמועות שהוא שמע מפרי שודדי עתיקות באזור, ודוד פעל כאן באתר מורן אחד ותיעד את אותה מערכת מסתור. אנחנו חזרנו, אמיר גנור ואנוכי, למערה הזאת לפני כמה שנים, וזכינו לגלות מטמון, והמטמון הזה כלל, כמו שאתם יכולים לראות כאן בציורים, מפתח הרכובה. קודם ראינו קצת מפתחות הרכובה ולא כל כך התייחסתי אליהם, גם במערת האיגרות וגם בוואדי מורבט. הרעיון שהאדם נועל את ביתו ולוקח איתו את המפתח אל המערה, כי הבית נעול והוא מתכנן לחזור אל ביתו הנעול, ולוקח איתו אל המערה חפצים נוספים שהם בעלי ערך. וכאן אתם רואים מראה, צילום למעלה, והנה כאן הציור למטה, אבל אם אנחנו נעשה זום אין ונסתכל על המראה הזאת, אז נשים לב שהחיבורים של הידית אל גוף המראה עשויים בדמות שני אלילים, איזיס וסרפיס. אלה אלילים מצריים במקורם. אם הייתם מוצאים את המראה הזאת אי שם באתר אחר באגן המזרחי של הים התיכון, יש לא מעט מראות כאלה, הייתם יכולים לזהות את האלילים הללו באופן ודאי, אבל כאן באתר מורן אחד, היהודים הללו בחרו גם כן, כמו בנחל אגרות, ממש לעבור על הפנים של שני האלילים ולהשחית אותם, ממש כדברי המשנה עבודה זרה. חפץ נוסף שנתגלה כאן הוא סטריגיל. סטריגיל זה מגרד המשמש בבית המרחץ הרומי, הוא גם משמש אתלטים.
בגימנסיון סטריגיל הוא חלק מתיק כלי הרחצה של הרומאי ההולך לבית המרחץ, וזה חפץ שהוא די זר כאן בהקשר היהודי הזה של מערכת המסתור מתחת לאתר מורן אחד. שכחתי כמובן לציין גם מטבע ברונזה בר כוכבאי שאתם רואים כאן בצד. אז all in all, המכלול הזה הביא אותנו להצעה שיש לנו הנה דוגמה נוספת של פריטי שלל מזמן המרד. ואם נמשיך למבצע מגילה 1993, למערה שזכיתי לחפור בה, לגלות אותה ולחפור בה עם כאן המערה, וכאן מורי וחברי ושותפי חנן אשל זיכרונו לברכה, ומשמאל אתם רואים אותי במתכונת צעירה יותר ואופטימית. אז במערת הסנדל, כאן בכתף יריחו, מצאנו שלושה מטמונים. אבל אחד המטמונים, המטמון הזה שאתם רואים כאן, הוא כולו של מטבעות שנאספו מן המחזור, הם עברו ככה איזה שיוף קל, ונטבעו בהם מחדש תביעות משנה, קאונטר מרקס באנגלית, עם סמלים של הליגיון הרומי העשירי. אתם רואים כאן חזירי בר, ואתם רואים את הגלרה, ואתם רואים גם, הנה, גם יש שם, לנו שם איזה דמות של סרפיס, ועוד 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 סמלים של הליגיון העשירי. והתופעה הזאת של הפיכת מטבעות לסימונים המשמשים לצורכי פנים ליגיון, מוכרת לנו מאתרים נוספים מזמן, מן התקופה הזאת שקודמת למרד בר כוכבא, כשניתן לזהות את המטבעות, אלה מטבעות מהשנים האחרונות של המאה הראשונה לספירה, תחילת המאה השנייה לספירה. וגם כאן הצענו שמדובר במטמון שהמורדים תופסים אצל צבא רומי ומביאים איתם אל המערה, כן? כי מטבעות כאלה כאמור משמשים לצורכי פנים ליגיון ולא לצורכי השוק. המטמונים האחרים הם מן הסוג המוכר לנו באתרים בר כוכבאים. כאן אתם רואים קבוצה של דינרים של טריאנוס ואדריאנוס, כלומר זה נגיד הממצא הרגיל, וגם הממצא כאן שיש בו מגוון מטבעות רומים, פרובינקיאליים, אימפריאליים, ברונזה וכסף, אז גם הממצא הזה מוכר וידוע מאתרי המרד, ויש להניח בעקבות ממצאים שכאלה שהמורדים ב מערת הסנדל לא יצאו משם בחיים, וגם רצה הגורל והמערה הזו לא נשדדה ועלה בידינו לחפור אותה ולחקור אותה וכו'. כשאנחנו מסתכלים על מפת מדינת בר כוכבא שכבר דיברנו עליה הערב, אמרנו מערכות מסתור במערב, מערות מפלט במזרח, הבחנו בין אלה ובין אלה, אבל בשנים האחרונות, פחות או יותר משנת 2009 ועד היום, אנחנו מגלים מערות מפלט גם במצוקים באזורים המיושבים של יהודה, במקומות שהם ככה קצת מפתיעים אותנו. כלומר, יהודים בורחים אל מצוקים גם במערב יהודה, כמו שהם ברחו במזרח יהודה. וכאן אתם רואים את, סימנתי את מערת התאומים, שבה אנחנו עבדנו, פעלנו משנת 2009 ואילך. ובסתיו 2009 ירדנו או עברנו, עקפנו את הפיר העמוק שבירכתי המערה. כאן אתם רואים את חבריי ושותפיי רועי פורט ובועז לנגפורד, והגענו אל האגף הפנימי שאני מדגיש כאן של מערת התאומים, אגף שביקרו בו גדעון מן בשנות ה-70, היה שם ביקור קצר, אבל לא ראה את מה שאתם הולכים לראות עכשיו, ואנחנו לא ירדנו אל הפיר העמוק, אלא עקפנו אותו ונכנסנו אל האגף הפנימי. והאגף הפנימי, בקיצור נמרץ, כי יכול להיות שכבר יצא לכם לשמוע את הסיפור הזה ממני, מצאנו שם מכלול כלי חרס מזמן מרד בר כוכבא, וגם שלושה מטמונים. כאן אני מביט על המטבעות הראשונים המתגלים, הנה
המטמונים המתגלים, ובסופו של דבר מטמון אדיר, המטמון הגדול ביותר של מטבעות שטבעו המורדים, 63 דינרים ו-20 סלעים, ועוד שני מטמונים שיש בהם כל מיני מטבעות, אבל בסופו של דבר, כדי לקצר, אלה מטמונים, התכולה שלהם היא התכולה שאנחנו מצפים למצוא בהקשר הזה, הבר כוכבאי הזה. כלומר, האגף הפנימי משמש אך ורק בימי מרד בר כוכבא, וכאן אתם רואים את ידו של רועי פורת מושטת אל עבר כלי נשק. הם נראו תחילה כמו שורשים של עצים, אבל רועי, בעל העין החדה והניסיון מן הסקר שלו במדבר יהודה, רועי אמר, יש לנו פה מטמון של כלי נשק מבעשויים ברזל, הוצאנו אותם בזהירות, ובסופו של דבר, אחרי שהם טופלו ביד מקצועית במעבדות מוזיאון ישראל, אתם יכולים לראות כאן כלי נשק, אותם כלי הנשק שהיו שם מוסתרים באותו סדק בקצה האגף הפנימי. למעלה אתם רואים כלי רומח שמיוצר על ידי המורדים. אגב, כלי זהה נתגלה על ידי רועי באזור עין גדי, ועל זה אנחנו לא נדבר עכשיו. אבל למטה אתם רואים, ואני יודע שהוא לא שמור טוב, אבל זהו פילום, כן? או הרומח הרומי התקני שאיתן הציג כאן מצוין הערב. אז בעצם אנחנו מוצאים כלי מייצור עצמי של המורדים, שגיא שטיבל הסביר גם את המשמעות שלו בשדה הקרב, כמין כלי ביניים, לעומת הפילום, שהוא נלקח על ידי המורדים מידי הרומאים, מידי החיילים הרומאים, ובסופו של דבר שימש, לא שימש, אך הוסתר במערת התאומים לשעת הצורך, שאולי לא הגיע מעולם. במערת התאומים גם מצאנו שרידי אדם, ואנחנו מעריכים שהמורדים במערה מצאו את מותם בנסיבות טרגיות. הקבוצה האחרונה שעליה אני אדבר הערב, של שלל, למרבה הצער נתגלתה. אתם רואים שיש כאן מפה בצד ימין למטה, אבל המפה הזאת היא ממש לא שימושית, ובמקום מפה יש לנו סימן שאלה גדול, כי החפצים הללו שאני אציג עכשיו נתגלו אחרי מלחמת ששת הימים. אי שם הסוחרים טענו שהמערה נמצאת באזור חברון. האם ממזרח או ממערב לפרשת המים? אנחנו לעולם לא נדע. אבל ההשתמרות הטובה של החפצים שאתם הולכים לראות כאן הערב מלמדת אותנו, כפי הנראה, שהחפצים הללו מקורם במערה במדבר יהודה שנשדדה, והחפצים בסופו של דבר עשו דרך ארוכה, נרכשו בשוק העתיקות על ידי שאול ויינברג, פרופסור לארכיאולוגיה יהודי, ונתרמו למוזיאון ישראל. ויינברג גם פרסם אותם באנטיקה קונסט. וכאן אתם רואים, אגב, בביקור הבא במוזיאון ישראל לא לפספס את הקסדה הנהדרת הזאת, קסדה טיפוסית של ליגיוני רומי. וכאן אתם רואים פריט נוסף שהוא מוצא כאן מצד שמאל. אז הנה, זו הקסדה וזה הליגיונר שלנו, קסדה טיפוסית. המסכה הזו, למעשה מסכת ברונזה, הוא חלק מפריטים שלבשו חיילים רומיים, אנשי פרשים, בתרגיל ששם הכללי שלו הוא היפיקה גימנסיה, ואלה מיני פעלולים רכובים שערך הצבא הרומי כדי להרשים, גם לצורך התרגול, אבל גם כדי להרשים את העמים והאוכלוסיות הנכבשות. ויש לנו קבוצה של קסדות כאלה מרחבי האימפריה, נושא גדול ורחב. וכאן אתם רואים שיש לנו, הנה, פריט שכזה במוזיאון ישראל. החפץ השלישי
שהיה מקופל יפה והיה נתון בתוך הקסדה, הוא שריון שרשראות. אין מה לפתוח את השריון הזה כי הוא כל כולו חוז יחד על ידי החלודה, אבל כאן אתם רואים את השריון הזה בשחזור מודרני, הכוונה ללא ריקה חמטה, שריון שאנחנו מוצאים בהחלט בשימוש הצבא הרומי. ובכל זאת בועז, אנחנו צריכים לסיים. כן, אז תודה, תודה על ההערה ואני מסיים. לסיום, עוד קבוצה של שריון קשקשים שמוצגת במוזיאון נכט, גם כן לצערנו מקורה בשוק העתיקות, אנחנו לא יודעים בדיוק מה מקומה המדויק. כאן בצד ימין אתם רואים שחזור של שריון מן הסוג הזה, אבל אל הקשקשים נתגלה, אתם רואים מטבע בר כוכבאי דבוק יחד, אותה פטינה, אותה הדבקה, כלומר הוא אורגני, אורגני, החפצים הללו הוטמנו יחד. וככה לסיום, אני אגדיל ואני אציג מטבע זהה מן הסוג הזה עם השם והתואר של מנהיג המרד, שמעון נשיא ישראל, ונוסחת התאריך של השנה הראשונה, שנת אחת לגאלת ישראל. יכולתי להמשיך ולהביא לכם עוד כמה דוגמאות, אבל אני כבר שומע ברקע את הציסה שם ביד בן צבי, שאנחנו לגמרי חורגים מלוח הזמנים ובאמת צריך לסיים, ולהודות שוב לאכסניה ליד בן צבי על הארגון של הערב המופלא הזה, לברך שוב את איתן על התגליות המסעירות וגם על ההצגה והשיתוף של הממצאים הללו בפני הקהל היקר שלנו. אז תודה רבה וערב טוב. תודה רבה, בועז. אנחנו באמת נאלצים כבר לסיים. באמת, תודה רבה על התגובה המפורטת והמרתקת והרחבה על המטמונים והמערות של בר כוכבא. אנחנו נאלצים לסיים בגלל שהזמן כבר נגמר לנו. רק אני אגיד גם שוב תודה לך, איתן, ושהמפגש הבא שלנו, המפגש החמישי, יתקיים ב-15 באפריל. הנושא יהיה ביצי יען שנתגלו באזור באר מילכה. אז אנחנו מחכים לראות אתכם, ושוב תודה לכולם וערב טוב.